איזה יפה אם השי שלי היה פה. תראו איזה תאורה, איך אני יפה ומהממת, ויכולתי להכין פה קפה בקלאס ומגניב, אבל לא, השי שלי פה, ואין לי שם תאורה. לא משנה, גם ככה לא באנו לפה בשביל להסתכל עליי, באנו לפה כדי לדבר על יום הבחירות. בקיצור, תראו את הכוס קפה שלי, המהממת שלי, זה כאילו קולה, ואז בום, קפה. בכל מקרה, למי מצביעים, חברים? אני אין לי מושג למי להצביע, אני הלכתי לאיבוד, ואני לא יודעת מה לעשות, וזה גם כאילו לא סבבה לא להצביע. כאילו, היו לי שנים שלא הצבעתי, ועכשיו זה לא סבבה לא להצביע, כאילו, העיקר להצביע, רק תבחרי משהו לא נורא אם עשית טעות. אני לא יודעת, אני אכין קפה, ותוך כדי אני אספר לכם כזה כל מיני דברים שמשפיעים על ההחלטה שלי כל פעם שיש בחירות, ואז גם תגידו לי מה אתם חושבים, ועד הערב אני מקווה שתהיה לי תשובה, ואני אדע למי... איזה מכוער, אני אגיד לכם למה אני מכוערת, כי כאילו באתי להדליק ואז אמרתי, לא שזה יהיה ככה. אבל החיים הם לא הכל מושלם ומסודר, יפה, אז החזרתי את זה בחזרה. בכל מקרה, תקשיבו, כל בחירות אני מתייעצת עם שני אנשים, אח שלי ואחותי. למה? כי כל מה שהם עושים בחיים זה פוליטיקה, זה מעניין אותם, הם נכנסים, רגע, נשים אולי עוד כף, כי זה כאילו ספר גדול. הם נכנסים, הם קוראים, הם מודעים לחסרונות, ליתרונות, וזה תמיד שיש בחירות, אני באה, שומעת את העמדה שלו, שומעת את העמדה שלה, יתרונות חסרונות, בודקת מה מתחבר ומתאים לי, וככה אני מצביע. אז אח שלי נורא רוצה להצביע בן גביר. כאילו גם לפי מה שאני שמה לב אצלי, מה שמגיבים אצלי בסטורי הקודם, זה שהמון אנשים הולכים להצביע לבן גביר. וכאילו אני לא יכולה להגיד לכם שאני לא מסכימה עם הדברים שלו, אני מסכימה, אבל לא לגמרי. בקיצור, אמרתי שאני מסכימה עם הדברים שלו, אבל לא לגמרי עד הסוף. כי אם אני אצביע לו, אז יהיו לי כמה חברים וחברות שיפגעו. ואז כאילו, את אומרת לעצמך, אז למה לא להצביע למשהו? למה לא לבזבז את הקול שלך למשהו שהוא טיפה באמצע? וכזה אף אחד לא נפגע, ולא כאילו ללכת קיצון. שוב, אני מסכימה עם הרבה דעות שלו, ואני חושבת שבהרבה מקומות אולי כן צריך להיות קיצוניים, אבל בהרבה מקומות לא. אז כאילו, בן גביר שמתי בצד. יש את אחותי שאומרת לי פשוט לא להצביע לבן גביר. כאילו אני לא יודעת למי היא בוחרת להצביע בסוף, אני גם יודע את זה בסוף היום, אבל כאילו היא אומרת לי לא משנה כאילו מי מכל הבחירות, שבן גביר לא יהיה בכלל בבחירות שלך. כאילו ממש לא בן גביר, ויש ביניהם כזה ויכוחים כל שישי. הוא אומר למה כן בן גביר, והיא אומרת למה לא בן גביר, ותתתי ותתתה ובלגן. ויש איזה עוד איזה דעה של מישהו ממש תפנית בעלילה, ירדתי לפני כמה ימים למקולת. כמו שאמרתי, ירדתי לפני כמה ימים למכולת, למכולת של בני. אם יש פה מישהו שמכיר את בני, שישלח לו את הסטורי הזה. בחור חמוד מאוד, בחור קצת מבוגר, לא בחור. הוא חמוד מאוד והוא משגע אותי להצביע ביבי. עכשיו הוא לא משגע רק אותי, הוא כל מי שנכנס לו למכולת, הוא לוקח אותו לצד. כאילו הוא עושה איתו עסקת סמים. למי אתה מצביע? תעשה לי טובה, תצביע ביבי. אם אתה רוצה, אני אדאג לסדר לך להצביע פה, אבל תעשה לי טובה, תצביע ביבי. אז הוא משגע אותי להצביע ביבי. עכשיו, אני אוהבת את ביבי, אבל אני כן מבינה את זה, שכאילו, יאללה, אנשים רוצים משהו חדש. זה מטומטם, זה מטומטם, כי אם ביבי טוב, והאם היה לנו סבבה איתו, והוא הכי טוב לעומת כל מי שהיה עד עכשיו, וכל מי שאמור להיות, כל מי שמתמודד לא אמור להיות, אז כאילו, למה לא להצביע? אז מה אם הצבענו לו שנים? אבל מצד שוב, אבל מצד שני, אני מבינה כאילו את הצורך הזה במשהו חדש, כאילו שאולי אנחנו לא מכירים, שאולי יפתיע אותנו. אבל זה גם מה שעשינו בחירות קודמות. אני יכולה להגיד לכם שאני הצבעתי בחירות קודמות בנט. שוב, מהמקום הזה של כאילו ביבי היה לי סבבה, אבל אני רציתי משהו חדש. יאללה, לא בא לי ביבי, ביבי כבר שנים, בוא ננסה משהו חדש. הצבעתי בנט ואכלתי זמבורה. לא אהבתי את מה שהיה עם בנט. אז כאילו זה מה שקורה גם עכשיו, לדעתי אנשים פשוט לא רוצים להצביע ביבי, כי כאילו, אני לא מצליחה להבין את זה גם עד הסוף, אבל כאילו רוצים משהו חדש, אז הם מצביעים בן גביר. אז אני כאילו בדילמה, שלא יקרה לי את מה שקרה לי עם בנט, שכאילו לא רציתי את ביבי כי רציתי משהו חדש, והצבעתי בנט ונדפקתי. אז כאילו מצד אחד אני אומרת, או שאני לוקחת את הסיכון, או שכאילו, אז מה? אז מה אם הבן אדם שנים כאילו מצביעים לו? אז מה? אם הוא טוב, והוא הכי טוב, גם ניסינו משהו חדש. אני אומרת שניסינו משהו חדש וגם לא היינו מרוצים לגמרי עד הסוף. ויש גם את צדיק, שזה כאילו, זה סתם מרגיש לי חובה כצעירה.
אתם מבינים? וגם כאילו אני אומרת, וואי, הבחורה הזאת עובדת קשה, אני לא יודעת הסיפור, אל תכניסו אותי בכלל לכל הדברים האלה של שקרנית, לא שקרנית, אומרת דברים נכונים, לא נכונים, יש לה פתרון, אין לה פתרון, זה לא מעניין. עצם זה שהיא ככה נלחמת, אז זה גם עושה לי איזה משהו, ואני גם אומרת כאילו, אז למה לא? אני אצביע לה. מצד שני, זה קצת כל מבוזבז, כי הסיכויים הם כאילו, אין שום סיכוי כרגע, בשלב שהיא נמצאת ביום, אין שום סיכוי כרגע, אז קצת הכל מבוזבז, ועדיף להצביע כאילו לכאלה שיש להם הרבה יותר סיכוי. אז אני לא יודעת, תגידו לי למי אתם מצביעים.